הם בנו את הסטונהנג' הישראלי. אין לנו מושג מי הם. אין לנו מושג מי הם. פסגה של הר שהוא גם שער לעולם המתים. איך יודעים שזה קבר, אני לא מבינה? כל האתרים של האינדיאנים שמכוונים לשמש ביום כזה ואחר. סוג של לוח שנה. אפשר להגיע רק עם 4x4. אני רואה יפה מאוד את הרוג'ר. הם הצליחו לחזות באמצעות המעגלים האלה את הזמן, אבל בדבר אחד הם נכשלו. בגולן מסתתר לו המקום הזה. כשעומדים בו זה נראה כמו סתם גל אבנים. ערימות על ערימות על ערימות של אבנים. אבל כשמשנים את נקודת המבט, מבינים שיש כאן משהו אחר לגמרי. עברתי על צילומי אוויר של כל הגולן. יום אחד אני רואה איזה מין מעגלים קצת מוזרים. חשבתי שזה טעות במצלמה בהתחלה. מעגלים מסורטטים בדיוק מופלא שבנו בני אדם שחיו כאן לפני יותר מ-5,000 שנה, בלי שהם עצמם יכולים היו לראות אותם. אבל למה? כדי לנסות להבין, חייבים להגיע בזריחה. אז זה מה שעשינו. אבל לפני הזריחה, צריך לדבר על המעגלים. אחרי מלחמת ששת הימים, הגולן עבר לשליטה ישראלית, והביא איתו נוף מרהיב, המון מוקשים, וגם גן עדן לארכיאולוגים. כשהגיעו חוקרים למקום, הם גילו את המעגלים. אז הנה אנחנו כאן עם המודל שבנינו. מהמם. נכון. מאוד יפה. האנשים שבנו את זה, עשו את זה לפני המצאת הכתב, בערך בתקופה שסטונהנג' נבנה ולפני הפירמידות. אז מה יש לנו כאן? 5 מעגלים ומבנה מרכזי באמצע. הקוטר של המעגל החיצוני הוא 156 מטרים, וההיקף שלו כ-500 מטרים. יש בו 2 שערים, אחד לכיוון צפון-מזרח, והשני לכיוון דרום-מזרח. היום קצת קשה לזהות אותם, אבל פעם, לפני כ-5,000 או 6,000 שנה, זה נראה כנראה יותר ככה. חומות שהגיעו לגובה של בערך 3.5 או אפילו 5 מטרים, ומבנה מרכזי שהגיע לגובה של 6 או 7 מטרים. מה שהטריד אותנו זה מה יש באמצע, מה זה המבנה הגדול הזה, מה יש שם? התחלנו פשוט לחפור, ואז בעצם גילינו איזושהי מנהרה, פשוט זחלנו בתוכה, ובקצה שלה גילינו קבר עתיק. זה פשוט משוגע שיש כאן אבן על אבן על אבן בלי שום דבר שמחבר אותה. החוקרים הראשונים שהגיעו למקום הזה קראו לו גלגל רפאים, אבל השם שתפס זה בעיקר רוג'ום אל-הירי. זה השם שמופיע במפות הסוריות, והוא ערימת האבנים של חתולי הבר. אז יש 5 מעגלים מטורללים עם קבר באמצע. בשביל מה עשו את כל הדבר הזה? כשחופרים אתר ארכיאולוגי, נאחזים במה שמוצאים. בדרך כלל כלי חרס או שאריות של עצמות, אבל באתר שלנו לא מצאו כמעט כלום. באמת הוא ריק. פשוט עם כל העוצמה של הבנייה שלו, פשוט אין בו כלום. ריק, מגולח, כמעט מחרסים. זה מאוד מוזר, זה כאילו מישהו בא ובנה אותו והלך. רוב הממצאים ברוג'ום אל-הירי נמצאו בתוך המבנה המרכזי, בתוך הקבר, עגילי זהב, עוד כל מיני חרוזים מאבנים יקרות, ראשי חיצים של ברונזה. גילוי הקבר ומה שבתוכו היה אמור להיות רגע האוריקה, לקרב אותנו לפתרון החידה. אולי הרוג'ום הוא בכלל אתר קבורה מפואר, מאוזוליאום של תרבות עתיקה? אבל החוקרים לא הסכימו על מתי נבנה הקבר ועל ידי מי. החומרים האלה היה ברור שהם בני 3,000 שנה, בעוד שכשאנחנו חפרנו בין המעגלים, הממצאים היו 1,500 שנה מוקדמים יותר לקבר. כלומר, לפי הגישה הזאת, הקבר לא יכול להסביר את המעגלים, פשוט כי מי שבנו אותו עשו את זה הרבה אחרי שהמעגלים כבר היו קיימים, כנראה בלי שהבינו את החשיבות שלהם. אבל יש גם גישה אחרת. זה אותם אנשים שבנו גם וגם. בעצם התקופה היחידה שהייתה שם מספיק אוכלוסייה, זאת התקופה החלקוליתית. הרוג'ום הוא תמיד היה חשוף. אין שום דבר שמפריע פשוט לבוא ולקבור שם את השייך שלך. כך או כך, מה שהחוקרים כן מסכימים עליו, הוא שהקבר לא עוזר לפתרון המלא של חידת המעגלים. כי יש איתו בעיה מרכזית אחת. ציפינו שהמבנה המרכזי והקבר שבתוכו, הם יהיו במרכז הגיאומטרי של כל המעגלים, של כל האתר. אבל זה לא כך. אז זה באמת לא ממש במרכז. אז בשביל להבין למה המעגלים כן שימשו, חייבים לזוז מהקבר ולהגיע למרכז המדויק של המעגל. זה בדיוק המרכז של המעגלים. אבל למה המרכז הזה כל כך חשוב? אנחנו נמצאים בחצי הצפוני של כדור הארץ, כן? ופה מאחוריי נמצא השער הצפון-מזרחי, או לפחות מה שנשאר ממנו. אם מגיעים לרוג'ום ביום הכי ארוך בשנה, ה-21 ביוני, עומדים בדיוק במרכז ומסתכלים לכיוון השער הצפון-מזרחי, אפשר לראות את השמש עולה ממש דרכו.
בדיוק כמו בסטונהנג' שבו מתאספים מדי שנה אלפי אנשים ביום הזה, כדי לראות את השמש עולה דרך אבנים שסומנו לפני כ5,000 שנה. ולא רק שם, יש עוד מקומות כאלה בעולם, בהם אנשים סימנו את הזריחה ביום הארוך והקצר בשנה. מהאנשים שחיו ממש כאן לפני כמה אלפי שנים, זה דרש המון הבנה בגרמי שמיים, ויכולת לצייר באמצעותם לוח שנה. בהתחלה אמרתי, אוקיי, זה לא הגיוני, איך הם ידעו לעשות את זה, ובכזה דיוק. הם ידעו את זה ברמת היום, זה מה שמפתיע אותי. קודם כל, הם הבינו שהשמש לא זורחת תמיד במזרח. השמש זורחת כל יום בנקודה קצת אחרת. וזה לא קשור כמובן לשמש, אלא לכדור הארץ. אוקיי, בגדול כדור הארץ מסתובב. אתה רואה את הבונגלה של ישראל? יופי. אבל כדור הארץ לא נראה ככה, הוא נראה ככה. בקיץ, בגלל ההטיה של כדור הארץ, בחצי הצפוני שלו, שבו גם אנחנו נמצאים, רואים את השמש זורחת מכיוון צפון-מזרח. בגלל זה בקיץ הימים ארוכים והלילות קצרים. עכשיו בוא נעבור לחורף. כדור הארץ מסתובב לא רק סביב עצמו, אלא גם סביב השמש, ככה שבחורף רואים את השמש זורחת מכיוון דרום-מזרח, ובגלל זה בחורף הימים קצרים והלילות ארוכים. יש רק 2 ימים שבהם השמש מגיעה בול ממזרח, ולכן אורך היום שווה בדיוק לאורך הלילה. אלה 2 ימי השוויון. כשמסתכלים מזרחה, ניתן לראות 2 אבני ענק, שדרכן ניתן לראות את נקודת העלייה המדויקת של השמש ביום השוויון האביבי וביום השוויון הסתווי. אבל איך הם הצליחו לעשות את זה? אפשר רק לשער, נניח שהם עושים תצפיות יומיומיות, כל יום באים ורואים את הזריחה. אז הם כנראה שמו לב ל2 דברים. אחד, שהימים מתארכים ומתקצרים, והשני זה שהמיקום של השמש כל יום זז. כן, אבל אז את מבינה, הם עשו ניסוי. תצפיות זה מדע, זה חלק בסיסי ממדע, הם פשוט עשו ממש מדע לפני 5,000 שנה, זה מטורף. ואתה יודע, רק נשאר להם לאסוף עכשיו 50,000 טונות של אבנים, ולבנות לוח שנה. אז שנייה, הם השקיעו פה המון משאבים בדבר הזה. למה זה היה להם כל כך חשוב? אז אנחנו לא יכולים לדעת, אנחנו יכולים לנחש, כנראה היו לזה כמה משמעויות. תחשוב, חברה חקלאית. יש חשיבות היסטרית ללדעת מתי צריך לאגור מים, כי יורדים גשמים, ומתי להתכונן לבצורת, או לקצור את היבול, כשמתחילים האביב והקיץ. על מה זה 3 הרגלים? מה זה פסח? הוא סובב סביב יום השוויון של מרץ. מה זה סוכות? זה יום השוויון הסתווי. השמות המקוריים שלהם הם שמות חקלאיים לחלוטין. הימים המיוחדים האלה בשנה הם המפתח. אז זאת אומרת שאולי הייתה להם לזה אפילו הרבה יותר מודעות מאיתנו, כי זה היה אולי. השעון שלהם במובנים מסוימים. אוי, השעה עכשיו... וואו, איזה קיצוני. השעה עכשיו 4:36. הזריחה מתי? ב-6:37, נכון? אנחנו בדרך לרוג'ום, ואנחנו עומדים לראות את הזריחה. יאללה, תחבי את הפנס. רגע. קל? איזה לחץ. אוקיי, הגענו, אנחנו יוצאים. כבר עליהם בטמפרטורה? אנחנו כאן ב-21 בדצמבר 2020, ביום הכי קצר בשנה. קפוא כאן, אבל לא כמו שחשבתי. אנחנו נמצאים בשער הדרום-מזרחי. אתם נמצאים מנקודת המבט של מרכז המעגל, ואנחנו עומדים להביט על השמש ולראות איפה היא זורחת. אני נמצאת על השער הדרום-מזרחי, אני מביטה בדיוק לאן שהוא מצביע, והשמש זורחת פה. מה קורה? הם פספסו. מה זה אומר? כאילו, למה להצליח בשער הצפון-מזרחי, ואז כאילו לבנות עוד שער בשער הדרום-מזרחי ולפשל בו? כאילו, זה לא הגיוני. אז אמנם הכיוון המדויק שבו זרחה השמש לפני 5,000 או 6,000 שנה קצת השתנה, בגלל התנועה של גרמי השמיים, אבל עדיין, הפערים עם השער הדרום-מזרחי פשוט גדולים מדי. ועובדה שבשער הצפון-מזרחי ובשני ימי השוויון זה עדיין עובד. אז אולי השערים שימשו בכלל למטרה אחרת. אז אולי המעגלים פונים אל ההרים שבאזור? באופן כללי בעולם העתיק אנחנו פוגשים שהכניסה לעולם המתים, לעולם הבא, היא נמצאת דווקא על פסגת ההר. מהשער הצפון-מזרחי אפשר למתוח קו ישר לתל פארס, ומהשער הדרום-מזרחי לתל סאקי. יש גם את החרמון שנמצא בדיוק מצפון למרכז המעגל, ואת הר תבור בכיוון דרום-מערב,
בדיוק בכיוון בו השמש שוקעת ביום הכי קצר בשנה. אין כמעט דת, אין כמעט מסורת שאין בה הר מקודש או הר שקשור, כן, לעולם הבא או משהו כזה. אבל יש גם כמה הסברים שעוזרים להבין למה זה כן לוח שנה, שהצליח לנבא את הימים האחרים, ורק ביום הקצר בשנה פיק 6. אחת הסיבות הדי ברורות זה שפשוט קשה מאוד מאוד לראות את נקודת העלייה של השמש בתקופות האלה, בחורף, עם הערפילים ועם העננים ועם הגשם ועם שעות האור הקשות, שלא כמו הימים בקיץ. למרות שאנחנו הגענו ביום בלי עננות בכלל, ואולי הם כן הצליחו, אבל מי שבאו אחר כך הרסו. על השער הדרום-מזרחי יש לי תיאוריה. בחלק הצפוני המעגלים הם מאוד מדויקים. כל החלק הדרומי של הרוג'ו רואים שהוא משובש, שמישהו בתקופה מאוחרת יותר הזיז שם את הקירות. לדעתי זה בשביל לאסוף בקר, אבל אני לא יודע. ובעד זה יש לנו בעיה עם השער הדרום-מזרחי. עד שלא יחפרו, לא ידעו. האישה שהייתה פה עכשיו אמרה לי שביום הארוך בשנה זה הקרן שמש נכנסת מפה. והאיש אמר לי שהקרן שמש נכנסת משם. כל אחד מוצא ברוג'ו את מה שהוא מחפש. כי זה מקום בין 5,000 או 6,000 שנה, והרבה מהחומות שלו נהרסו, ואין לנו מושג למה התכוונו. אבל בדבר אחד הם הצליחו בענק, בלי שידעו לכתוב או לספר על עצמם, הם השאירו שריד מסתורי מהתרבות העתיקה שלהם עד לימינו. בום, סגיר קרדיטים, כאן, זה... עכשיו, אפרופו השאלה של למה זה לא נהרס, אז אומרים, א', זה הפריפריה המון תקופות ולא היו כאן כמעט אנשים, זה לא שזה היה מין מקום אסטרטגי כזה שבאים לכבוש, האבנים ממש ענקיות ויש מלא מהן, אז לך עכשיו תסחוב ותפרק 50,000 טונות של אבנים בזלת. כאילו, איפה תשים אותן? מה תעשה איתן? וגם, שאם אתה מגיע מתרבות, 1,000-2,000 שנה אחר כך, אתה לא יודע שהם ניסו לבנות לוח שנה. יש מצב שכשתגיע לרוג'ו, כמו שאנחנו הגענו, כאילו, אי אפשר להבין מה זה. הוא בתחפושת של הרמת אבנים לא ברורה. וככה הוא ניצל מהרס.